אוקיי. מתי עכשיו? כן, עכשיו אני שומע אותך דורי. אוקיי, טוב, אז נתחיל חברים. סופר מוזר, גם בשבילי זה פעם ראשונה, אבל נעשה את המיטב. וזה גם חוויה חדשה שזה כיף. אז ממש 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 שמח להיות כאן ולעשות את ה... להתחיל את הקורס הזה. לפני שנתחיל לדבר דברים וכולי, אז אני רוצה שנתחיל ככה בהשתתפות הקהל. שימו לב, כולם תהיו איתי, ואני אבקש את ההשתתפות שלכם, אוקיי? אז בואו נתחיל. אז אנחנו בימי הקורונה כמובן, ומה שמסתבר זה שחייזרים הם אלה שהפיצו את הקורונה. חייזרים רעים, ויש כמה חבר'ה שהם חייזרים טובים, אוקיי? שהם ביקשו את עזרתנו, ומה שהם צריכים זה שנעזור להם לתרגם מסמך, מהשפה של החייזרים הרעים לשפה של החייזרים הטובים. אם נצליח, אז אנחנו נמצא חיסון לקורונה, אוקיי? אז זה ממש חשוב שנעשה את המקסימום כדי להצליח בזה, אוקיי? כולם איתי? עשו קולות. כן. כן. שימו לב, אז הם היו נחמדים, החייזרים הטובים, והם הצליחו להשיג קצת דאטה. אוקיי? אז הדאטה נראה ככה. מה שיש לנו פה זה משפטים, 10 משפטים, כשזה בעצם 10 זוגות של משפטים. אוקיי? אז יש לנו משפטים בשפה A, שזה השפה של הטובים, ואת התרגום שלהם לשפה B, שזה השפה של החייזרים הרעים. אוקיי? עכשיו, זה כל מה שיש לנו. אוקיי? זה כל המידע שיש לנו, כל הדוגמאות האלה, יש לנו פה דוגמאות של תרגום, משפת הטובים לשפת הרעים, והשאלה היא איך אנחנו יכולים ללמוד בעזרת הדוגמאות האלה, לתרגם בין השפות האלה. אוקיי? עכשיו, כל המתפרצים והשפי דיפ לרנינג, אני מבקש מכם להירגע, ובואו נחשוב עכשיו בצורה פשוטה. אוקיי? הדבר הכי פשוט שאפשר לעשות, איך אנחנו יכולים לנסות בכלל לגש לבעיה הזאת? כלומר, מתוך ה10 דוגמאות האלה, אנחנו רוצים לנסות לתרגם. משפט חדש שלא ראינו. אז בואו ננסה להתחיל לזרוק, להעביר רעיונות, אוקיי? מישהו רוצה להתחיל? מי שרוצה להתחיל, שיגיד את השם שלו. לא כולם בבת אחת. אוקיי, אני אנסה. טוני. היי, טוני. נראה לי ננסה אולי להבין איזה צירופים מופיעים ביחד הרבה פעמים, ואולי... אוקיי. הוא יש איזה כאילו הם קשורים אחד לשני. ומה זה צירופים? מילה, כאילו מילים, זוגות מילים, אפשר לאסוף כאילו סטטיסטיקות על, על מילים, על זוגות. אוקיי. אז טוני באמת אומר נכון, בוא נסתכל קצת על סטטיסטיקות, כלומר, מה סטטיסטיקה? לספור דברים. בוא נתחיל לספור דברים שאולי חוזרים על עצמם, ואז אולי זה ייתן לנו איזשהו סיגנל. אז בואו נסתכל, אתם רואים את העכבר שלי, נכון? כולם? כן. כן. אוקיי. כן, רואים. זה הזוג הראשון, האוקוון, שממופה לאטוון. אתם רואים את זה? מי יכול להגיד לי איפה זה עוד מופיע? באיזה עוד משפט? רבי. רבי. במשפט השני. גם בשני. גם בשני, נכון. גם רבי. ועוד מקום? בתשיעי גם. גם בתשיעי. כמעט, זה או קיור, אבל יש פה אולי איזה מבנה, תת מבנה כזה. אוקיי, יפה. בוא נסתכל על הזוג השני במשפט הראשון, האור הרוק ביצ'אט הזה.
קומוניזם מופיע בעוד מקום? האם אתם רואים שזה... במשבת השביעי גם. בשביעי? אז בואו נראה... נכון? אוקיי, והזוג השלישי, הספרוק דאט הזה, זה מופיע בעוד מקומות? במשפט השלישי. בשביעי. איפה בשלישי אמרתם, נכון? בשישי. בשישי. שביעי. גם בשביעי, אוקיי, זה ממש כאילו נפוץ. אוקיי, יפה. אז מה אנחנו רואים פה בעצם? מה שאנחנו רואים זה שאם אנחנו מסתכלים על הרבה דוגמאות של משפטים, שהם בשתי שפות, אז יכול להיות שמזה אנחנו יכולים לייצר איזה מין מילון כזה, נכון? אז למשל, את הזוג הזה, ספוק דאט, ראינו שהוא מופיע הרבה פעמים, הרבה יותר נגיד מהזוג הזה, אבל גם לזה היו כמה הופעות. ובעצם הרעיון הוא שאם אנחנו נעשה את התהליך הזה, על, לא על 10 דוגמאות, אלא על 10,000 או 100,000 או 10 מיליארד, אז אנחנו נוכל לבנות מילונים די טובים. אוקיי, זה איזושהי מוטיבציה שבכלל אומרת, וואלה, רק מלהסתכל על דוגמאות של תרגומים בשתי שפות, הצלחנו לחשוב על איזושהי שיטה שבה אנחנו בונים מילון. ואיך אנחנו עושים זה? פשוט להסתכל על הרבה זוגות ולראות מופעים שחוזרים על עצמם. אוקיי? אז בעצם מה שעשינו פה, זה בנינו איזשהו מילון, אוקיי? שממפה בין מילה למילה. אוקיי? ויכול להיות שגם מילון כזה יכול להיות יותר מורכב, יכול להיות שהמילון הזה יכול למפות אפילו בין ביטוי לביטוי. אוקיי? כמו האוקיורפ הזה, אפשר לדמיין את זה בתור ביטוי מסוים. ולמילון הזה, שיכול להיות שהוא יהיה גם יותר עשיר ממה שאנחנו רואים פה, יכול להיות שהמילון הזה גם יכיל הסתברויות, או אפילו פשוט קאונטינג, ספירה של כמה פעמים מופיע כל דבר. לדבר הזה אנחנו יכולים לקרוא איזשהו מודל תרגום, אוקיי? איזשהו מודל, אוסף של סטטיסטיקות, שבעצם בעזרתו אנחנו יכולים לתרגם. עכשיו, נשאל אתכם שאלה. אנחנו נגיד נעשה את התהליך הזה על עברית, אוקיי? ואז אנחנו נראה שיש את המילה, למשל, באנגלית, יש את המילה nice, אוקיי? כולם מכירים את המילה nice באנגלית? כן. כן? כן. אוקיי, סבבה. עובדה שאתם איתי. אז נגיד המילה nice באנגלית, איך נתרגם אותה לעברית? נחמד. אוקיי. עוד רעיונות? אפשר גם יפה. יפה. מי אמר את זה, שי? עידו. עידו. אוקיי, תודה, עידו. אז באמת גם יפה, זה יכול להיות בהקשר מסוים. אפשר גם טוב, כמו ב-very, very nice. יפה. בנות? נשים? לכם אין רעיון, דניאלה? איך היית מתרגן את המילה nice לעברית? הכל נכון. לא, אבל אני רוצה עוד אופציות. בכוונה הדגשתי את המין הנשי. יפה. אוקיי, אז כן, יפה או נחמדה, נכון? נחמדה, כן. יכולים פשוט להטות את המילה הזאת לנקבה. והאם יש משהו יותר נכון? כלומר, אם אני מקבל את המילה nice, ואני רוצה לתרגם אותה לעברית, האם נחמד זה יותר נכון מנחמדה? זה בהקשר, לא? זה תלוי בהקשר. אוקיי, זה כבר נכון. ואין משהו יותר נכון, נכון? לפחות בלי הקשר. נכון. אז נגיד שבמילון שלנו יש גם את המופע של נייס נחמד וגם את נייס נחמדה. אוקיי? ונגיד שאנחנו ראינו את המילה לפני, וזה היה the boy. אוקיי? אז the boy, איך תרגם את זה לעברית? הילד. הילד, אוקיי.
ואז אם אנחנו יודעים שהמילה הקודמת שתרגמנו אליה היא הילד, ואז אנחנו באים לתרגם את המילה הבאה, והיא nice, אוקיי? Okay? The nice boy, או the boy was nice. אז לדעתכם, מה צריך להופיע שם? נחמד. נחמד. עכשיו, נשאלת השאלה, נגיד שאין לי את ילד ונחמד ביחד, אוקיי? Okay? יש לי אותם רק בנפרד במילון שלי. השאלה היא, האם אני יכול, אם נגיד אני קראתי את כל הספרים שכתבו אי פעם בעברית, אוקיי? Okay? נגיד שעשיתי את זה. אז מה יותר סביר שאני אראה בספרים? את הילד נחמד או את הילד נחמדה? הילד נחמד. אז זה יותר סביר, למה? כי פשוט זה מה שמופיע יותר פעמים בספרים, אוקיי? Okay? וזה רק ספרים בעברית, כלומר, אני לא צריך שתי שפות שם. ויותר מזה, יכול להיות שגם יופיע הילד נחמדה? יכול להיות, כי נגיד, יכול להיות שיש ספר על איזשהו עולה חדש מקליפורניה שאמר הילד נחמדה, אוקיי? אבל באופן כללי, יש כמה אופציות לתרגום ויש דברים יותר סבירים, אבל מה שכן, אנחנו יכולים להשתמש במידע הזה, שהוא פשוט, נגיד, זוגות של מילים שהופיעו אחת אחרי השנייה באותה שפה, ולדבר הזה אנחנו קוראים מודל שפה. אנחנו נדבר הרבה על מודלי שפה, הרבה יותר משוכללים מזה, אבל זה אולי הדבר הכי פשוט שאנחנו יכולים לחשוב עליו כשאנחנו אומרים מודל שפה, וזה בעצם לספור הופעות משותפות של מילים. כלומר, מילים שהופיעו אחת אחרי השנייה. אוקיי? ובעצם, אם היה לנו גם מודל שפה של השפה שלנו, נגיד שיודע שיותר הגיוני להגיד ילד נחמד ולא ילד נחמדה, וגם מודל תרגום, כלומר מילון, אז כבר בעזרת שני הדברים האלה, נגיד, יכולנו לייצר איזושהי מערכת תרגום שהיא לא רעה. אוקיי? ואפילו ספציפית, נקרא לזה עד לפני 6 או 8 שנים, גם אחות תרגום הראשונות, נגיד, שפרסו בגוגל טרנסלייט, נראו פחות או יותר ככה. כלומר, איזשהו מודל תרגום ומודל שפה שהם עבדו ביחד, ואז בעזרתם בעצם ג'נרטנו, חזינו את התרגום. אוקיי? אז כל הכבוד, מצאנו נגיף חיסון לקורונה, אני ממש ממש גאה בכם, ועכשיו אנחנו יכולים להתחיל. אז נשאלת השאלה אולי לחלקכם, למה אני מלמד את זה? אז אני אתן טיפה רקע על איך הגעתי ללמד את זה. ספציפית כאן, מי שלא רואה אותי טוב בווידאו, אז אני שותה את הבירה האהובה עליי. ומה שקרה זה שהייתי כמה זמן בצבא, ושם בין, בכמה שנים האחרונות שהייתי שם, עבדתי על תרגום אוטומטי לעברית, ויש פה כמה חבר'ה שעובדים על זה עכשיו. אחר כך עשיתי תואר שני בבר אילן, איפה שאנחנו אמורים להיות עכשיו, וגם שם בתזה שלי בעצם עבדתי על ערכת איכות של תרגום אוטומטי. ואחר כך היה לי מזל גדול לעשות דוקטורט גם בבר אילן, במעבדה ה-NLP, עם כמה מהסטודנטים שיושבים כאן, ממש מקנה בהם. ממש כיף. וגם שם עבדתי על תרגום אוטומטי. ועכשיו, בשנה פלוס האחרונות, אני גם בגוגל, וגם שם אני עובד על תרגום. אז אפשר להבין שיש פה איזשהו מכנה משותף. אוקיי? Okay? עכשיו, מה שאני הייתי רוצה לקבל גם מהקורס הזה, אז מעבר לזה שאני מאוד אוהב את הנושא הזה, כמו שאני מקווה ששמתם לב, אני גם אשמח שאחרי שנעשה את הקורס, באמת נוכל לשתף פעולה ולעבוד ביחד על דברים שקשורים לתרגום, ולהמשיך לחקור את הדבר הזה. אוקיי. עכשיו, יש איזושהי טוויט שאני מאוד אהבתי, שנראה ככה. אוקיי, אני מקווה שחלקכם צוחקים, וזה מאוד מאוד הזדהיתי עם הדבר הזה.
ומה שרציתי זה שאנחנו נעשה איזשהו סבב, ושתדליקו אפילו את הוידאו מי שיכול, ומי שלא, אז פשוט שיגיד עם המיקרופון, אז שתגידו את השם, רקע, כלומר, מה אתם לומדים עכשיו, איך הגעתם לקורס, ואיזה שפות אתם מדברים. אוקיי? עכשיו יש לנו 27 סטודנטים, מסתבר, זה יותר מה שזכרתי. אז בואו נתחיל, שי, אני אעבור לפי הרשימה. אוקיי, שומעים אותי? כן. שי, בן 33, הגעתי בהזמנה שלך, תור תלמיד אקסטרני, מדבר עברית, אנגלית ברמה שאני מקווה שהיא כבר טובה, מתחיל ללמוד צרפתית, זהו בערך, לא סטודנט כרגע. מגניב. דני? היי. רואים? כן. רואים כאילו. אבל הפוך רואים. כן. היי. דני, בן 32, עובד במייקרוסופט בתחום של הבנת שפה רפואית במייקרוסופט הלסקר. הייתי, עשיתי תואר שני במדעי המחשב, במעבדה שכנה, אחות, בדודה של מעבדה של NLP. דובר עברית ואנגלית. מעניין. שלטיאל? שלטיאל? שנייה. כן, אז אני שלטיאל. אני עובד במחקר NLP כבר כמה שנים. מתרכז בעיקר במחקר של NLP בעברית, ואני באתי פה גם בהזמנת רועי. אני כרגע לומד לתואר, ונשמע לי כמו קורס מעניין. חייב לומר ששאלתיאל עבד הכי קשה בשביל להגיע לקורס, והמזכירות כבר מכירה אותה ממש טוב. כל הכבוד. תודה, תודה. היי, ספיר? אני עכשיו בתואר ראשון, במדעי המחשב, ואני מדברת עברית ואנגלית. מגניב. אורי? אהלן, אז אני אורי, אני עושה דוקטורט במעבדה של NLP, עברית ואנגלית. דורין? אז קוראים לי דורין, אני בת 24, אני שנה שלישית בתואר ראשון. עשיתי את הקורס של יואב בסמסטר קודם, של דיפ לרנינג. וזהו, ידעתי עברית ואנגלית. מגניב. תודה. איתמר? כן, אז אני איתמר, אני בן 23 ואני עתודאי, זה אומר שאני כרגע בצבא. וגם במקביל אני מתחיל תואר שני בבר אילן. הגעתי לקורס הזה בהמלצתך, ואני יודע עברית ואנגלית. תודה. ינאי? היי, ינאי, דוקטורנט אצל יואב, ואני יודע עברית, אנגלית וצרפתית. יפה. טריילינגואל שלנו. עופר? אהלן, אז קוראים לי אופר, אני גם עושה את התואר השני במעבדה של NNP, אני מדבר עברית, מעט ספרדית ואנגלית. והוא יוגוסלבי. נכון, גם יוגוסלבי. אלעד? היי כולם, אני אלעד, אני בתואר השני כרגע. במעבדה של יואב, כאילו עובד עם יואב. הרקע שלי זה, עשיתי את הקורס של דיפ לרנינג של יואב ואת הקורס של עיבוד שפות, ועושה לך ייצוגים פורמליים של ראות. ואיזה שפות אני מדבר? אז עברית ואנגלית. וקצת ספרדית. או, יפה. גלאסיאס. אמיר? היי, אני אמיר, אני גם סטודנט של יואב לדוקטורט, ואני מדבר עברית ואנגלית. תודה. עידו?
היי, עידו בן 20, גם עשיתי את שני הקורסים של יואב, ועכשיו את הקורס של רעות. נדבר עברית ואנגלית, ופעם ניסיתי ללמוד קצת גרמנית בדולינגו, אבל זה לא תפס. מגניב. ואתה עושה תואר שני עכשיו? כן. מגניב. טוני, אתה אמרת כבר, לא? לא נראה לי, אני יכול להגיד. תגיד. בן 24, סטודנט לתואר שני בטכניון, הגעתי לקורס במפוצה. מדבר עברית, אנגלית ורוסית. מגניב. ליאור? אלן. אני ליאור, עושה תואר שני במעבדת NLP. אני גם עובד בתחום, בצוות מחקר, חברת רפיניטיב, שלשעבר זה רויטרס, דובר עברית ואנגלית. תודה רבה. אוקיי, קרין, הגענו אלייך. אוקיי, קרין, בת 27. עכשיו אני במייקרוסופט עם דני, דוברת עברית, אנגלית וספרדית על נובלות. לא יפה. תודה. אביב? היי, אני אביב, בן 20, גם במעבדה של NLP, מסטרנט אצל יואב. דובר עברית, אנגלית, ומנסה ללמוד אספרנטו בדולינגו. וואה, אנחנו נדבר קצת על אספרנטו. תודה. אבי? היי, אני אבי, דוקטורנט חדש. אופה, יש טלפון. לא לי. יופי. אז אני אבי, דוקטורנט חדש במעבדה של NLP, אצל עידו דגן, דובר עברית, אנגלית ומשהו מרענן, רומנית. זה הבעיה. יפה. אני יודע שיש קוריצה, נכון? יש, אבל לא ברומנית. זה בדיחה. אוקיי, דוד? דוד? היי, אני דוד, בן 20, בן 19. כן, רואים אותי? בן 19, שנה ראשונה לתואר שני. רקע, עשיתי NLP ודיפ סמסטר קודם. ידע בשפות, אני בתואר שני פה, גם עתודאי, שנה מתחת לאביב. רקע בשפות, עברית, אנגלית, טיפה רוסית וגם גרוזינית. זה קצת אקזוטי. זה כבר נראה לי הכי הרבה. ואיך שמעת על הקורס? מה? שמעת על הקורס? המלצות, קורסי בחירה, זה קורס שקשור ל-NLP, אז נשמע מעניין. מגניב, תודה. אוקיי, דניאלה. רגע. אתם רואים אותי? כן. היי, אני דניאלה, אני בתואר שני עם עידו, גם ב-NLP Lab. מדברת אנגלית, עברית, רוסית של ילדה בכיתה א' כזה, כזה מהבית, ולמדתי כמה שנים יפנית. זה כבר די שכחתי, אבל כן. וזהו. תודה. אוקיי, תומר. אני תומר, גם עתודאי בשירות, כרגע לא סטודנט, יודע עברית ואנגלית. מגניב. ליאור? אני ליאור, אני שנה אחרונה בהנדסת חשמל באוניברסיטה. אני הגעתי בעקבות המלצה של יעקב גולדברגר מהפקולטה שלנו. למדתי איתו דיפ לרנינג בסמסטר קודם, וממשיך לתחום הזה לתואר שני בהנדסה. מגניב. זוהר. אלן. אני זוהר, אני עשיתי תואר שני בתחום של NLP בעברית, ואני גם עדיין בצבא. סגן עמד במדור שמתעסק ב-NLP, ומאוד מופתע שיאנה יודע צרפתית. אני יודע כעברית ואנגלית. תודה רבה. מור? היי, שומעים אותי? ורואים. אלן, אני מור, נעשה תואר שני עם יואב. אני יודעת עברית, אנגלית וספרדית ברמה די גבוהה. מגניב, תודה. אוקיי, איתמר? אוקיי, מורן?
היי, אני מורן, דוקטורנטית אצל יואב, עברית ואנגלית. זהו. אוקיי, טוב, אז כבר אנחנו יכולים לעשות קצת סטטיסטיקות על השפות שאנחנו יודעים כאן, ואני די מאכזבים כמובן. אני גם יודע רק עברית ואנגלית, אבל אני יכול לקרוא ערבית ופרסית, כי למדתי קצת בחטיבה, אבל לא יותר מזה. אבל זה מאוד שימושי. אני יכול להגיד שכשהגעתי לגוגל טרנסלייט, אז הדבר הראשון ששואלים אותך שם זה איזה שפות אתה יודע, כי אחרי זה אפשר להשתמש בזה לאבליואציה וכל מיני דברים כאלה, אנחנו נדבר על זה. השתמשת בזה בצבא? לא באמת, לפעמים לדבק קצת, אבל שומעים אותי? זה היה נחמד שהייתי יכול לפעמים לדבק קצת ולקרוא איזשהו משפט ולראות אם התרגום בכיוון, אבל לא יותר מדי, לא באמת. אוקיי, טוב, מגניב. אז שוב, חשוב לי מאוד, כאילו, במיוחד שאנחנו בפורמט הזה, אז אני די כאילו מסתכל על המסך, גם כמובן שרובכם קיבלתם את הווידאו, זה סבבה, אבל כן חשוב לי שכזה תשמיעו כל מדי פעם, וכשאני שואל, סבבה, וזה, אז תגידו כן או משהו כזה, רק כדי שאני לא ארגיש לבד, אוקיי? כן. כן. חלקכם... מקובל, מקובל. אוקיי, מגניב. טוב, אז אחרי ההיכרות הזאת, שהיא חשובה מאוד בימי ההסגר האלה, אז אפשר להתחיל. אז קודם כל בואו נדבר קצת על הקורס. אז זה אמיתי, הוא לא נוסע על בעלי חיים, והוא גם not tested on my husband חיים. אוקיי? הדרך אגב, הקטע הכי מבאס זה שאני לא יכול לשמוע אתכם צוחקים או, אם, או לא צוחקים. אז מי שחושב רגע, שזה... רגע, איך רואים את המצגת? מה זה? אוקיי, רגע. זה היה מצחיק, רואי. תודה, תודה מיון. אני אשמח אם תעשו את זה הרבה פעמים. כי התרגלתי. אוקיי, אז זה באמת קורס ניסיוני, כלומר, זה פעם, למה הוא ניסיוני? אז קודם כל סילבוס חדש. הקורס הוא עבר לפני, פעם אחרונה לפני, לדעתי, לפחות 3-4 שנים. אני לקחתי אותו כשהוא פעם ראשונה הוא עבר. והסילבוס הוא לגמרי חדש, אז זה כבר איזשהו ניסוי. הפורמט הוא כמובן נכפה עלינו, אבל הוא פורמט חדש של לעשות זה אונליין, אז זה גם מוסיף הרבה עניין ואתגר. המרצה הוא חדש, היי. אז באמת יצא לי להיות מתרגל במחלקה ב3-4 שנים האחרונות, אבל זה פעם ראשונה שיש לי קורס שלי, אז גם מאתגר, אז גם תעזרו לי פה. ואפרופו זה, אז ממש ממש חשוב לי שכל הזמן תנו לי פידבק, גם ליטרלי עכשיו, כשאני שואל אתכם אם זה מצחיק, וגם אחרי השיעורים, בין שיעורים, חשוב לי ממש שתיהנו, שהחומר יהיה מובן, ואם יש דברים שלשפר, אז ממש ממש חשוב לי, כדי שבאמת נעשה את הקורס הזה גם עוד פעמים. אז סבבה? סבבה. סבבה. אוקיי, יפה. אז מה המטרות של הקורס? מטרות הקורס, הכוונה, כשאני מסיים את הקורס הזה, מה אני מקבל, אוקיי? בתור סטודנט. אז קודם כל, המטרה היא הבנה של המודלים שהם היום state of the art לתרגום אוטומטי, אוקיי? אז למה שאני מתכוון כאן זה שאנחנו נעשה איזושהי סקירה יחסית מעמיקה של כל מיני מודלים, החל מהמודלים הנקרא סטטיסטיים שהיו נקרא זה בגוגל טרנסלייט כשהוא התחיל, ועד למודלים שקיימים היום, באקדמיה ובתעשייה, שמבוססים על דיפ-לרנינג, כל הטכנולוגיות החדשות האלה, אז הכוונה היא שבסוף הקורס, אתם ממש תבינו איך המודלים האלה עובדים, מה בדיוק קורה שם, איזה מודלים יש, מה היתרונות שלהם, מה החסרונות שלהם. אוקיי, זה ברור? כן. כן. דבר שני, אימפלמנטציה. אוקיי? אז הקורס הוא לא אמור להיות כבד מבחינת דרישות, אוקיי? זה לא כמו הקורס דיפ ו-NLP, שיש שם המון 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 תרגילי בית, אבל לפחות
לכמה מודלים שאנחנו נדבר עליהם, או נקרא זה המודלים הקלאסיים, הבסיסיים, הכוונה היא שאתם תממשו אותם, אוקיי? אתם תממשו אותם, ואתם גם תפעילו אותם על דאטה אמיתי, אוקיי? שזה אומר שתכתבו קוד, אוקיי? אז אני לא מתכוון להגביל מבחינת איזה פרמורקים להשתמש, או אפילו איזה פרו תכנות. אני יודע שיש פה אנשים שאוהבים לכתוב Neural Networks ב-C-Sharp, ואנשים שפחות, אבל... נשמע לי קצת מוגזם. אז זה באמת מקובל ו... בכיף, אבל כן הכוונה היא שיהיה פה גם חלק של קוד. יהיו סך הכל שלושה תרגילי בית, לא מאוד מאוד גדולים, אבל יהיה לכם משהו כמו שבועיים לעשות אותם, כל אחד מהם, אבל זה חלק משמעותי מהקורס, אוקיי? זה כן קורס שצריך להביא לכם גם ידע פרקטי, אוקיי? זה יהיה כל אחד ברמה של התרגילים בדיפ ו-NLP כזה, שפחות נוראי. אז אני לא זוכר מה היה בדיפ ו-NLP, כי אני עשיתי את זה גם פעם ראשונה שזה עבר, זה היה מזמן, רק זה כבר השתכלל מאז. זה תרגילים פשוט סופר כבדים, ארוכים מאוד. אני חושב שמבחינת המורכבות של המודלים, אז היא תהיה לא פחות מורכבת, אולי קצת יותר, אבל הם לא יהיו ארוכים. כלומר, אתם פשוט תצטרכו לממש את המודל ולהריץ אותו. סבבה. בתרגילים של יואב פשוט התבקשנו לממש כמה מודלים. הבנתי. אז לא, אז אנחנו, זה יהיה לנו תרגיל אחד שהוא מתגרגל, כלומר, אחד שנמנה על השני, זה התרגילים השני והשלישי, והתרגיל הראשון יהיה לא קשור אליהם. אז אני חושב שלא, אני חושב שזה יהיה קצת פחות, אבל עדיין זה ידרוש ישיבה וכתיבה, אז זה ממש טוב שהרבה מכם עשו את הקורס של יואב, ויכול להיות שזה יהיה לכם ממש פשוט. אוקיי? רואי, שאלה קטנה. כן. אני יודע למשל של קורסים, למשל למידת מכונה סטטיסטית. כן, רגע, מי שואל את זה? אלעד. כן. אז הרבה כאילו, זה פחות כאילו ניורלי שם, כאילו יותר סטטיסטי, וגם פה השם של הקורס הוא תרגום מכונה סטטיסטית. אז אתה... אז כן. אבל רוב הקורס הוא כאילו, יהיה משהו שהוא כאילו רשתות נוירוניות, נכון? כן, אז שאלה טובה. אנחנו נעבור גם על הסיליבוס. בהרצאה הזאת המטרה היא ש... אנחנו נדבר קצת על תרגום מן הסתם, וגם נזכור את כל הסילבוס קדימה. נעשה כזה מעבר מלמעלה. רוב הקורס כן יהיה מבוסס Neural Networks, אבל לא כולו. אוקיי? ואנחנו כן לא נניח, כלומר, בוא נקרא זה לא יהיה חובה שיהיה ניסיון קודם. אוקיי? אבל אנחנו יחסית מהר נעבור לבסיס ונצלול. צריך פה ידע מדיפ, מהקורס בדיפ? מאוד מאוד יעזור. לא חובה, שוב, זה לא דרישת קדם, אבל זה מאוד יעזור. אוקיי. אוקיי. מי שאל? אני אספר. סבבה. אוקיי? שאלה מדן. כן. חומרים של הקורס, איפה הם יהיו זמינים? אז אני אעלה לפני כל הרצאה או מיד אחריה את השקפים, ואני גם, את ההרצאה הזאת כבר העליתי. לבקשת דורין. לאיפה? למודל של הקורס, ומי ש... אם... אני אעלה את זה גם לאתר שלי. אוקיי? גם לאתר, ואני אשלח לכם לינק. אוקיי? אז בסוף לכולם אמור להיות את השקפים. בסדר, אני אשלח לכולם לינק. מי שאקסטרני, עשיתי קבוצת וואטסאפ, אז תגידו לי אחרי השיעור, ואני אוסיף אתכם מי שלא הוספתי. ומי שבמודל, אז יהיה את זה במודל. עוד שאלות? יהיה לך קישורים למאמרים נוספים שאפשר להרחיב מנושאים שאתה נכנס אליהם ב... כמובן. חשוב. יהיה. בסדר? יש לי עוד שאלה. לא חייבים לקרוא הכל. כן. לגבי הבחינה, יש מה לדבר כרגע? כאילו, יש מבנה למבחן או שאין כרגע? המבחן הוא כרגע לגמרי באיזושהי שפת ביניים שאף אחד לא יודע לדבר. אוקיי. אבל המבחן, אנחנו נדבר על זה גם עוד שנייה, אז הוא יכלול את החומר של הקורס, מי שיעשה את התרגילי בית ויהיה בהרצאות, או יכיר טוב את ההרצאות, אז לא יהיה לבית. אוקיי?
אוקיי, דבר אחרון שאנחנו נדבר עליו בקורס, והוא חלק חשוב מהקורס, זה כל העניין של אבלואציה ואנליזה. כלומר, סבבה, יש לנו איזשהו מודל שיודע לעשות משהו, יודע לתרגם משהו למשהו, השאלה היא איך, עד כמה הוא עושה את זה טוב, ואיך הוא עושה את זה, להבין איפה הוא נופל, אולי איך הוא עשה את זה, כלומר, מה, איך המערכת עובדת מבפנים, דברים שהם במיוחד מאתגרים במערכות החדשות שמבוססות Neural Networks, אז גם זה דברים שאנחנו נדבר עליהם הרבה. אוקיי? שאלות על זה? מעולה. אוקיי. עוד קצת לוגיסטיקה. אז אמרנו שלוש עבודות בית, הגשה אינדיבידואלית. עכשיו שוב, בקורס היו 13 רשומים פעם אחרונה שבדקתי, כרגע פה יש 29. הכוונה היא שמי שמן הסתם אקסטרני לא צריך להגיש, או מומלץ שלא יגיש, כן צריך לבדוק את זה. אבל אתם כן מוזמנים גם לעשות את זה בצורה עצמאית, ואני אשמח כן לעלות על שאלות וכל מה שקשור לזה. אוקיי? אבל מי שכן רשום, זה הגשה אינדיבידואלית. כמו שאמרתי, זה כן ידרוש להשתמש באיזשהו פריימוורק. הציון 50%, תרגילים 50% מבחן, שתרגילים הם זהים במשקל שלהם. שעות קבלה, שתקבעו איתי מראש, פשוט תהיו בהרצאות, עשו את התרגיל הבית, ויהיה בסדר. וזה האימייל שלי. אנחנו שוב לא הרבה אנשים, אז אני פשוט, רוב התקשורת האישית נעשה דרך האימייל שלי, ויש גם את המודל לדברים יותר כלליים. אוקיי? עוד שאלות על זה? סבבה. עוד דברים. אז באמת, בגלל שזה נושאים יחסית מתקדמים, אז כן חשוב להיות בהרצאה, כי לפעמים יהיה קשה יותר להבין אם לא נמצאים בה. כמו ששמתם לב, אז הקבוצה היא מאוד מגוונת, אוקיי? אז יש לנו פה גם תואר ראשון, גם תואר שני, גם דוקטורנטים. אז תשתמשו בזה, כלומר, יש פה קבוצה מאוד חזקה, שאני בטוח שכולנו נוכל ללמוד אחד מהשני. זה מצד אחד. מצד שני גם תהיו סבלנים, כלומר, אם יש נושאים, ואני בטוח שיהיו נושאים שכבר מוכרים לכם, אז תהיו סבלנים, וההפך, תעזרו ותיתנו מהידע שלכם. אוקיי? ושוב, אני חוזר על זה שחשוב לי ממש לקבל פידבק, כי זה פעם ראשונה שאנחנו עושים את זה. אוקיי? אוקיי? כן. אוקיי, טוב, סוף סוף. הגענו לתכלס, למרות שכבר שיחקנו קצת עם החייזרים. אז יש איזשהו מבנה, כשאני, שאולי חלקכם כבר דיברתי איתכם על זה, די שבלונה כזאת, כשעושים איזשהו, כשעושים מחקר כלשהו, יש איזושהי שבלונה שאני אוהב למלא, ואז היא עוזרת לי לעשות את המחקר. אז השאלה הראשונה בשבלונה הזאת שצריך למלא זה מה הבעיה. מהי הבעיה בכלל שאנחנו באים לפתור, אוקיי? Okay? וכל הקורס הזה הוא בעצם סביב בעיה, אוקיי, סביב משימה. איזה משימה? תרגום. תרגום. אוקיי, סבבה, אתם איתי. אז מה זה המשימה הזאת? אוקיי, אז מה זה בעצם תרגום טוב? ושוב, הקהל, תתחילו להתעורר, עכשיו זה הזמן שלך. ותגידו את השם אולי, לפני שאתם מתחילים להגיד משהו. מה זה תרגום טוב? שומר על המובן. לא אמרת השם שלך, מורן. ליטה. עידו, שאין בו כמה משמעויות. אוקיי, אז מורן אמרה שומר על משמעות, ואתה אומר שגם אין בו כמה משמעויות. אוקיי. דני, תקין מבחינה תחבירית. תקין מבחינה תחבירית זה טוב, כלומר שהפלט שלו הוא משפט שהוא תקין בשפה. דוד, שאולי גם יודע לתרגם ביטויים ודברים שהם קצת יותר מורכבים סמנטית. אוקיי, שהוא מתמודד עם דברים מורכבים מבחינת השפה. מעביר את אותו מסר בצורה תקנית בשפות שונות. או, יפה, אז יש פה כמה דברים ששאלתי, לא אמרת את השם שלך. אמרת א' שהוא מעביר בין שפות. יאלתיאל. אני כבר אמרתי.
נכון, שזה דבר נכון לשפות, הקטע של השפות אחרת זה לא התרגום. ומה עוד אמרת? שזה מעביר את אותו מסר בצורה תקנית. אותו מסר. כלומר, שם על המשמעות באמת כמו שאמרו פה. עוד דברים? אלעד, שאם דובר של שתי השפות ירד את התרגום ואת המשפט ואת התרגום שלו, אז הוא יגיד שזה נכון. אבל אם השאלה היא כאילו איך אפשר להביא ניקוד לזה, לא, זו שאלה טובה, כל מה שאתה אומר זה שאלות טובות, אבל אתה באמת הלכת כאילו לכיוון של איך אנחנו בוחנים את זה, אז אמרת, אני אתן לבן אדם להסתכל, בן אדם שמכיר שתי השפות, שהוא יבחן. זה גם נקודה טובה. עוד רעיונות? עופר? נראה לי אני מתחבר לכל מה שאמרו פה. אוקיי. דיפלומט? קרין? יש לך רעיון נוסף? על מה התרגום צריך לשמור כדי שיהיה תרגום טוב? ג'נדר. או, יפה. וזה דניאלה אמרה. אוי, זה ממש משוכלל, זה כאילו עושה אור על מי שאמר. מור, יש לך רעיון? כן, גם מתחברת למה ששלטיאל אמר, שזה צריך להעביר את המסר, כאילו, מבחינת התוכן, אבל גם כאילו לשמור על האווירה של הדברים, בוא נאמר. או, יפה, אז זה מה שאף אחד לא אמר, שזה באמת... הסגנון, אוקיי? משהו מעבר, איזשהו מטה. מטה. עוד מישהו רוצה? איתמר, אז אפשר להגיד אולי שהוא יהיה קונסיסטנטי. אוקיי, למה אתה מתכוון? שאם אני מתרגם כמה פעמים, אני תמיד אקבל תרגום, אותו תרגום או תרגום דומה. אוקיי. כאילו זה טרמיניסטי כזה. כן. איך אתה אומר שהתרגום הוא טוב? יכול להיות שזה באמת דרישה אולי טכנית ממערכת שאנחנו בונים. אוקיי, סבבה, מגניב, אז באמת כל כך... לי יש דרך בדיקה אולי. שאם אני מתרגם חזרה, אז יחזיר אותי למקור. אוקיי, אנחנו נדבר על הקטע של התרגום חזרה. זה באמת נושא שתמיד עולה. אז טוב, אז בואו נתקדם. אז מי חושב שזה תרגום טוב? שיגיד אני. נראה לי מעולה. אני. נראה שלא. מי חושב שזה תרגום לא טוב, שיגיד אני. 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 אוקיי, נראה לי שיש לנו פה רוב שאומר שזה תרגום לא טוב. אני לא יודע מה איתכם, אני כל הזמן מבקשים ממני להציג את האוקטובו שלי כשאני מגיע לחיים. אוקיי, אתה רציני או שאתה צוחק? צוחק. חבל, כי אני אגלה לכם סוד, זה תרגום טוב. אוקיי? בדקתי. ולמה זה תרגום טוב? אז מסתבר שזה, עכשיו בדרום קוריאה או בסין או איפשהו באסיה, הרב-קו שלהם נקרא אוקטופוס. אוקיי? אז הנקודה כאן היא שבאמת הקשר זה דבר שהוא ממש ממש חשוב. וכל מה שאמרתם זה באמת נכון, אוקיי? אז באמת, כל הדברים שהיינו רוצים בתרגום, אז קודם כל זה יעבור בין שתי שפות. שזה ישמוע משמעות, שזה יהיה תקין או פלואנט, כלומר, תקין תחבירי, שפה אני שמתי סימן שאלה, כי יכול להיות שנגיד הקלט היה לא תקין תחבירי. נגיד אם אני אומר, סליחה, אתה עומד בתור, אז זה לא ממש תקין תחבירית, אבל יכול להיות שאני רוצה שהפלט יהיה כזה, אני לא רוצה. זו שאלה, וזה באמת קשור יותר אולי גם לסיפור של סגנון. כלומר, האם אני רוצה שהסגנון יישמר, נגיד בגרמנית, יש קטע שאם אני מדבר למישהו מכובד יותר, מבוגר יותר נגיד, אז יש מילים אחרות שאני אבחר, מאשר אם אני מדבר עם חבר. ושאלה אם אני רוצים שהתרגום שלנו ישמור על הדברים האלה, או אולי יעביר לאיזשהו סגנון שאני בוחר. אז יש פה הרבה מאוד שאלות. ולא תשובה אחת. ומעבר לזה, השאלה היא למה זה קשה? אוקיי? למה קשה לתרגם? אוקיי? אז בואו נסתכל על כמה דוגמאות, וזה איזשהו רמז. אוקיי? רואים, אפשר בגרוזינית, אם רוצים לפנות כן. לבן אדם מבוגר, אז פונים אליו בגוף שני, כלומר ברבים. כן. כן. זה נקרא פורמליטי, ויש גם על זה עבודות. אני הכרתי את זה בגרמנית, אבל מגניב לדעת שזה גם... גם אצל החרדים. גם אצל החרדים.
וגם אצל אנשים שהם ג'נדר פלואיד, כלומר שהם לא החליטו, או שהם החליטו שהם לא רוצים להזדהות מבחינת זכר או נקבה, אז גם יש הרבה שאומרים שהם בארצות הברית, אתה יכול לבחור את הפרונאון שלך, להגיד שתפנו אליי כרבים, זה גם קורה. אוקיי, אז נחזור לנושא, למה זה קשה? אז למשל אנחנו רואים את הקריקטורה הזאת, קוראים לי קאב, אוקיי, you're a cab. תודה מורן, שמעתי את הצחוק שלך. אתם יכולים להשאיר את המיקרופון פתוחים, אלא אם יש לכם כזה רעש, סתם כדי שאולי זה כן ייתן קצת פידבק. אז בואו ננסה את הדבר הבא. מי רוצה להגיד כמה משמעויות הוא מוצא פה? שאלתיאל, כמה משמעויות אתה מוצא פה? שלושה. אוקיי, איזה? River Bank. אוקיי, ישבתי על גדת הנער, נכון. נכון. ישבתי על הווריד של הבנק. יפה, זה תרגום שאני גם אוהב. ישבתי על הבנק. וישבתי על הבניין של הבנק. יפה, יפה. אז באמת, כבר פה בדבר הזה באנגלית, יש לנו שלוש משמעויות. אוקיי, גם בגלל שהמילה בנק היא גם גדה וגם בנק, וגם, הרבה פעמים, באמת בנק זה גם הארגון, וגם הבניין של הבנק. יפה. כמה משמעויות אתם רואים כאן? מישהו? שתיים, לפחות. מי אמר? דוד. דוד, איזה? ראיתי איש קרח, או ראיתי איש שהוא עשוי מקרח. יפה. ראיתי איש שהוא קרח, אולי באופי כזה, קשוח כזה, כאילו קרח. איך? אמיר, מה אמרת? אלעד אמר שאולי ראיתי איש... כאילו, זה היה כזה... voice recognition שלי עדיין לא לגמרי. אז כאילו, ראיתי איש שהוא לא איש חם כזה, אתה יודע, איש קר. יפה. מבחינת המשמעות. מגניב. אוקיי, זה ממש קשה. מי רוצה? יש פה מלא. אני יכול, אבל... אני כבר דיברתי. כן, מישהו אחר. אני יכול לך להגיד אחד. ספר עזר או ספר עזר, למשל. נכון. הוצאת כתר שיניים או כתר על הראש. או הוצאת כתר, הוצאת הספרים כתר, כמובן. שזה ספר עזר. או להוציא כתר מאיפשהו. להוציא כתר מהראש, מהשיניים. הספר עוזר לרופא להוציא מהראש, או שזה ספר בכלל שעזר לרופא להוציא. בקיצור, בלגן. הרבה הרבה משמעויות. זה אני גם אוהב. איך מתרגמים את זה לאנגלית? פיתה ווידלבנה. אוקיי. פיתה עם לבנה. אוקיי, זה tempted with a brick. אוקיי? Yes. סבבה. אוקיי, זה... אתה חזק. יפה. אז זה גם תחזק וגם תחזק אתה. אז זה סלנג, זה לא כל כך מופיע הרבה. היה סיפור שמישהו לקח את המשפט out of sight, out of mind, ותרגם את זה, ואז החזיר בחזרה ויצא invisible idiot. אוקיי? מצחיק. יפה. שוב פירוטכניקה. כן, ובקיצור, מה שאנחנו רואים פה זה שיש ambiguity, או ambiguity. אני פעם לא סגור לך להגות את זה. דניאלה, אולי את יכולה להגיד? Ambiguity. Ambiguity, אוקיי. אז ambiguity זה רב משמעות, אוקיי? והשאלה היא מה גורם לזה. אז קודם כל נגיד יש את העניין של מורפולוגיה. אוקיי, מה זה מורפולוגיה? מורפולוגיה זה מבנה של מילה. אוקיי, זה כל ה... מחקר שעוסק במבנה של מילים. ולמשל, בפינית, המילה הזאת, אוסטוס קסקוקססה, היא אומרת in the shopping center. אוקיי? ולמשל, בעברית יש לנו גם מערכת מורפולוגית מאוד מאוד מורכבת. ומי שמתעניין בזה מוזמן לדבר עם של TL. ומה שקורה זה שגם אין לנו ניקוד. ואז... בגלל שמילים הן כל כך מורכבות, אז יכול להיות להן הרבה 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 משמעויות שונות, אוקיי?
ולמשל, מה שמשפיע על המבנה של המילים זה גם ה-part of speech, נגיד במקרה הזה זה noun, אתם רואים את ה-n הזה פה. זה בעצם אומר, המילה מורכבת מ-shopping center, שהוא noun, שהוא singular, כלומר, אחד, ושהמיקום שלו הוא בתוך. אוקיי? זה ההגדרה, זה הפיצ'רים בעצם שמרכיבים את כל המילה הזאת. אז באמת, part of speech, החלק דיבר, אם זה שם עצם, פועל, כולי, number זה יחיד או רבים. gender, אוקיי? gender זה גם דבר שהרבה פעמים מקודד במילה, במורפולוגיה של המילה. מה שאתם רואים פה זה שבגוגל טרנסליט לא מזמן הוסיפו פיצ'ר, שאם מתרגמים מטורקית לאנגלית, אז במקום שהוא יתרגם אוטומטית לזכר, אז הוא יכול לתרגם גם לנקבה וגם לזכר. אוקיי? וממה זה נובע? זה נובע מזה שבטורקית המורפולוגיה לא מקודדת מין, במקרה הזה, אבל באנגלית המידע הזה חייב להיות מקודד, אוקיי? בגוף, נגיד, she או he. ולכן זה מייצר גם ambiguity. אוקיי, עוד דברים, זה זמן שמקודד, עבר, הווה, עתיד, אם זה פועל, ועוד ועוד ועוד. אוקיי, אז למשל, זה מורכבות אחת של השפה, כל מה שקשור למבנה של מילים, שיכול להקשות וליצור רב משמעות. אוקיי, שאלות על זה? אוקיי, מגניב. ותמיינו עכשיו שאנחנו צריכים את כל האינפורמציה הזאת בתוך המילה לקודד במחשב. אוקיי? תחשבו על זה. עוד דברים שגורמים לרב משמעות. אז תחביר, אוקיי? מה זה תחביר? זה החוקים של השפה, או הקשר בין המילים השונות ואיך הן מתקשרות אחת עם השנייה. זה נגיד הגדרה פשוטה לזה. אז נגיד, יש לנו את המשפט I ate pizza with anchovies. אוקיי? אז מה שאנחנו רואים פה זה עץ constituency, עץ סמיכויות, תחביר סמיכויות, שבנוי מעל המשפט הזה, שבעצם מה שהוא אומר, שיש לנו פה את הפרפוזישן הזה, with anchovies. אוקיי, אתם רואים with מחובר לאנשוביז, ואז pizza with anchovies זה איזשהו שם עצם אחד, noun phrase, ואז יש לנו את eight שהוא פועל, והפועל הוא אכלתי, מה אכלתי את הפיצה with anchovies, את ה-noun phrase הזה, אוקיי? ו-I, אוקיי? זה המשפט. אוקיי, אז זה תחביר שמתאר את הדבר הזה. אבל, יכול להיות גם את התחביר הזה, אוקיי? שמה קורה פה? מה אני אכלתי? אכלתי פיצה, אוקיי? יש לנו פה verb phrase, איזשהו ביטוי פועל. מה עשיתי? אכלתי. מה אכלתי? פיצה. אוקיי? איך אכלתי? הפרפוזישן, שאומר איך הדבר הזה יתבצע? With anchovies. אוקיי? ומי אכל פעם ככה פיצה עם אנשובי? אני אכלתי. זה מאוד יעיל, ממש לא מפספסים את הפירורים. יפה. אז מומלץ. בקיצור, זה עוד דבר שבאמת יכול ליצור איזשהו רב משמעות. ואז כשאנחנו באים לתרגם את זה, יכול להיות שבתרגום זה אמור להופיע בצורה אחרת, אם עושים ככה או ככה. אוקיי? אז זה עוד דוגמה למשהו שיכול לסבך. ובאופן כללי יותר, מה שבדרך כלל יוצר את החוסר ודאות או את הרב משמעות, זה חוסר בהקשר. אוקיי, אם היה לי הרבה מאוד הקשר לדבר, והקשר זה דבר שהוא מאוד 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 כללי. כלומר, הקשר, מישהו יכול לתת לי רעיונות למה זה הקשר? אולי הנושא שאתה מדבר עליו. מי? מי אמר? דוד, אולי הנושא שאתה מדבר עליו. אוקיי, מגניב, אז נושא זה יכול להיות הקשר אחד. עוד דברים? גם נראה לי world knowledge, כאילו, כמו באקטופוס. World knowledge, כלומר, האם עבור כל מילה, הייתי יודע בדיוק מה המשמעות שלה, אם היה לי איזשהו מאגר של משמעויות, איזשהו knowledge. סבירות של קיום משפט, למשל, אכלתי פיצה עם אנשובי, אנחנו יודעים מה המשמעות הנכונה. אוקיי, אז באמת עוד הקשר יכול להיות איזשהו language model שאומר לי מה יותר סביר בעולם. זה עוד איזשהו הקשר שאני יכול להשתמש בו, נכון. עוד רעיונות?
אולי עוד משפטים שהיו סביב המשפט. תודה רבה, דני. דני, נכון אמר? לפעמים גם ההקשר מגיע לא רק מהטקסט, יכול להגיע מאיפה שאתה נמצא. עכשיו אם אתה נמצא בבר, אז יכול להיות שיהיה לך איזה שלט שלא תמצא אותו ב... לא יודע, בלובי מתחת לבית, כאילו, תלוי באזור שאתה נמצא בו. נכון מאוד, אז אלעד אמר גם ממש איפה שאני נמצא, או אפילו נגיד מה שאני רואה עכשיו. נכון, יכול להיות לי גם הקשר ויזואלי. ויש היום אפילו מחקרים שמנסים לגרום למערכות תרגום לעבוד ביחד עם תמונות. אוקיי? ומי אמר לפני כן? איך זה, אבל מאיפה יש לך את התמונות? אני אמר שקטים. אוקיי? והנה רביד הצטרף. אז היי רביד. בקיצור, כל מה שאמרתם הוא נכון, וכל מה שאמרתם יכול אולי לעזור לתרגם יותר טוב. אוקיי? ויש המון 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 מחקר שמנסה להכניס קונטקסט כזה וקונטקסט כזה וקונטקסט כזה. למשל, היום אחד התחומי מחקר הכי חמים, ואנחנו גם נדבר על זה בהמשך, זה נגיד להוסיף יותר משפט אחד. היום רוב המערכות עובדות משפט-משפט, מתרגמות משפט-משפט. אוקיי? מגניב. אז שאלה היא באמת... מערכות לתרגום או ש... לתרגום. אוקיי? עוד שאלות? אוקיי. אז נשאלת השאלה, סבבה, אז באמת זה מאוד קשה, ויש הרבה רב משמעות. אז שאלה היא מה אנחנו עושים, מהם הכלים שבהם אנחנו משתמשים. אז קודם כל, באמת, להבין מה זה שפה ובלשנות, זה יכול לעזור לנו כדי, נגיד, לתכנן מבחנים טובים, או כדי לשלב באמת ידע נוסף, שהוא לא מופיע בסרפס, כלומר, רק במילים. ידע שהוא אקסטרה, שאולי יכול לעזור. הבנה של התחביר, כמו שאמרנו, מורפולוגיה, שזה מבנה המילים, או טיפולוגיה, טיפולוגי, זה כל מה שקשור לסוג של שפות, משפחות של שפות, יש משפחות שהן יותר דומות לאחרות, כל הדברים האלה יכולים לעזור לנו לעבוד יותר טוב. הכלים שכמובן אנחנו נשתמש בהם הרבה, זה כל מה שקשור לסטטיסטיקה והסתברות, אמרנו תרגום מכונה סטטיסטי, סטטיסטיקה למשל טרנסליישן, זה לא סתם, אנחנו נשתמש במיוחד בחלק הראשון בכלים סטטיסטיים. וכמובן, machine learning, שזה איזשהו אולי תחום שיצא מתוך הסטטיסטיקה וההסתברות. כל מיני כלים שמאפשרים לנו ללמוד ממידע ולייצר מודלים שמבצעים חיזויים ודברים כאלה. ספציפית, אנחנו נשתמש בעיקר ב-Neural Networks, שזה כלי מסוים בתוך machine learning. אוקיי? שאלות? אוקיי. אז עכשיו, עוד אחד מהשאלות בשבלונה, שסיפרתי לכם עליה, זה למה זה חשוב. אוקיי, אני אוהב כשאני עובד על משהו, חשוב לי להסביר לעצמי לפחות, למה זה חשוב. למה אנחנו צריכים ללמוד תרגום? למישהו יש רעיונות? לקרב בין אנשים שדוברים שפות שונות. יפה. מי אמר? עידו. אז עידו אמר באמת יפה. לקרב בין אנשים. לשבור את חומות השפה, או מחסום השפה. נגישות. נגישות למידע, נכון? המידע בעולם הוא בעיקר באנגלית. מה אם אני לא יודע אנגלית טוב? מה אם ספציפית המילה הזאת לא נתקלתי בה? או להפך, מידע מאוד מאוד ספציפי, שהוא קיים רק בשפה ספציפית. עוד רעיונות? למה אתם כאן? השעה 19:00 ואתם יושבים מול המחשב. זה מעניין. יפה, זה גם תשובה טובה. עוד משהו? רביד, יש לך רעיון? למה תרגום זה חשוב? היום שכל הנושא התעופה וזה, כאילו, אין בעיה להגיע ממקום מקום בעולם, אז חשוב שיהיה איזה מנגנון שיכול לתרגם בין השפות. מעולה. היום ספציפית כן, יש בעיה דווקא. אז רביד אמר שהמיקרופון שלו לא טוב. באמת, כמו שאמרת, זה נכון.
היום אנחנו יכולים הרבה יותר בקלות לבקר מקומותכם, מה שאני יכול לתקשר עם אנשים פנים אל פנים, אם אני יכול לתרגם. אוקיי, אז כל מה שאמרתם זה באמת נכון, אבל בואו נראה אפילו עוד סיבות, אוקיי? אז קודם כל נלך ממש רחוק, אוקיי? מגדל בבל, איזשהו סיפור מלפני אלפי שנים שכולנו מכירים, זה מתקשר לדברים שאתם אמרתם. כלומר, העולם היום מתחלק להמון המון המון אנשים, שמדברים המון המון שפות, והיה מאוד נחמד אם כולם היו דוברים את אותה שפה. פעם זה היה ככה, אבל אז המגדל נחרב וכל אחד התפזר, ולא מדברים יותר את אותה שפה. ואנחנו רוצים לתקן את זה. אז באמת זו הסיבה הכי פרקטית, נקרא לזה, הכי פרגמטית של הסיפור, שבאמת לאפשר לאנשים להבין אחד את השני, גם אם מדברים בשפות שונות. מגניב. יותר ספציפי, אז כבר בשנות ה-40, מלחמת העולם השנייה, אני בטוח שיש פה חבר'ה שיותר חזקים ממני בהיסטוריה, אבל היה את מכונת האניגמה. מה זה האניגמה? מי רוצה להגיד? מכונת הצפנה ששימשה את הגרמנים להעביר הודעות ביניהם, בלי שהבריטים והצד השני ידעו. תודה רבה, מי אמר? דוד. דוד, תודה רבה. אז באמת, זה הצפנה, מכונת הצפנה של הנאצים, והבריטים ממש רצו לשבור אותה כדי לנצח במלחמה. ואיך שעשו את זה, זה היה באמצעות מחשבים. בנו מחשב או מכונה, שבעצם הצליחה להעביר, לתרגם מכתב סתרים לכתב אנגלית, או מה שזה לא יהיה, או גרמנית. אוקיי, זה כבר איזושהי בעיית תרגום, פרקטית, השפיעה הרבה אפילו על העולם שאנחנו נמצאים בו, חשובה. אז באמת הייתה עבודה כזאת של מחשבים וטכנולוגיה ומתמטיקה, ואז בשנת 57 למשל, אחרי שעבדו הרבה זמן על כל הרעיון הזה של אינפורמציה והסתברות ושפה, אז הגיע נועם חומסקי, שהוא בלשן אולי המפורסם ביותר בעולם היום, ומה שהוא טען זה שחושב שזה שאנחנו חייבים, זה שאנחנו משתמשים במודלים הסתברותיים, זה לא נותן לנו שום דבר מעניין עבור להבין, נגיד, מבנה תחבירי של שפה. אומרים, ממש, ממש, הוריד, אמר, תעזבו אתכם מכל ההסתברות הזה, צריך משהו אחר פה. ויותר מזה הוא אמר שצריך להבין שההסתברות של משפט, בכלל הרעיון של למשפט יש הסתברות, זה entirely useless, ובשום צורה אין לזה שימוש, אוקיי? תודה להרבה מדענים שלא הסכימו איתו, אז היום כמובן אנחנו רואים שזה לא נכון, וזה גם הסיבה שאנחנו יושבים פה היום. אוקיי, אז זה עוד משהו שהיה בהיסטוריה, כאילו היה הרבה ויכוחים נקרא לזה סביב הרעיון הזה. בשנת 62 הקימו איזשהו ארגון שקוראים לו Association for Machine Translation and Computation and Linguistics. מי אמר פה שהוא לומד NLP? תגידו אני. אני. אוקיי. אתם מכירים את הארגון הזה? כן. כן, ICF. יפה. אז הארגון הזה זה בעצם הארגון שתחתיו כל הכנסים הכי חשובים במה שנקרא NLP היום, כל מה שקשור למחשבים ושפה, זה הארגון הכי הכי חשוב. הוא מארגן את כל הכנסים המדעיים, הוא שומר את כל הפרסומים, מאמרים, וכולנו נהנים לטייל בעולם ולהציג בכנסים שלו. או מחזיקים אצבעות שזה יקרה. והארגון הזה הוקם בהתחלה בכלל בתור הארגון לתרגום אוטומטי. וככה על הדרך Computation Linguistics. אוקיי? אז זה עוד ככה חשיבות של תרגום אוטומטי, שזה בעצם היה סמן הימני של כל העולם הזה של הבנת שפה ומחשב. אוקיי? אז זה עוד חשיבות ככה המדעית של הדבר הזה. Fast forward, כמעט 30 שנה, קצת פחות. באותו כנס שארגן אותו ארגון הזה, פרסמו מאמר שנקרא Statistical Approach to Machine Translation. זה חבר'ה מ-IBM, דומה לזה שהיום, אז כל הזמן יש מאמרים מגוגל, ממייקרוסופט,
מאמזון וכולי. IBM היו מאוד חזקים במחקר אז, והם פרסמו את המאמר הראשון שאמר, הנה ככה ניגשים לתרגום בצורה סטטיסטית, מקצה לקצה. Okay, וזה היה ממש מהפכה, טירוף, אמרו, לא יומן, זה לא עובד בכלל, זה כן עובד, היה הרבה הרבה בז סביב זה. פסט פורוורד, 16 שנה אחר כך, הדבר הזה הפך להיות שימושי באמת. 2006, אנחנו רואים את הבחור הזה פה, בחור גרמני, קוראים לו פרנץ אוך, עשה דוקטורט באחן, והוא היה ראש צוות של גוגל טרנסלייט הראשון. אמרו לו, הוא בדיוק סיים דוקטורט, עשה עבודה מאוד טובה בתחום הזה של תרגום סטטיסטי, ואמרו לו, בוא, תרים את הדבר הזה, תגרום זה לעבוד, עבדו כמה שנים, ובאמת הוא הוביל את כל הרעיון הזה של תרגום אוטומטי לכל העולם, בסקייל, שעובד. אתה יודע אם הוא עד היום בגוגל? זה אופן. הוא עזב אחרי די הרבה שנים, הוא עבר להצטרק בגנטיקה, באיזושהי חברה שעושה מיפוי גנום או משהו כזה, נראה לי שהיום באמזון או משהו כי הם לא הצליחו, אבל הרבה כבוד לבחור הזה. אז זה עוד ככה משהו גדול שקרה. עוד קצת שנים אחר כך, גם מגוגל, מאמרים ראשונים שיוצאים על Neural Machine Translation, כלומר, כל מה שדיברנו קודם, הגישה של IBM, הסטטיסטית, די זרקו לפח, ואמרו, בואו נעשה מחדש. ניקח Neural Network אחד גדול, נכניס לו דאטה, נוציא תרגום. והדבר הזה היה קסם, ועוד יותר מהר, 2016, גוגל כבר הוציאו את הדבר הזה פרודקשן. כלומר, ממש כמעט שנתיים אחרי שהדבר הזה היה באקדמיה, זה כבר הפך לפרודקשן בגוגל טרנסלייט, וזה בעצם היה הפעם הראשונה שהיה תרגום שהוא מבוסס Neural Networks, Deep Learning, בפרודקשן. וכמובן, יחד עם שיפור ביצועים מאוד מאוד גדול. אוקיי? אז ככה עברנו די הרבה על הטיימליין, ואנחנו רואים שההתפתחות פה הייתה די מהירה ומעניינת, ובאמת הייתה פה מהפכה, כלומר, המהפכה הזאת, אני חושב שהיא מעבר לטרנסליישן. המהפכה הזאת הפכה את כל מה שקשור להבנת שפה, או בינה מלאכותית אולי אפילו באופן כללי, אבל אפשר להגיד שטרנסליישן היה שם איזשהו סמן ימני. זה תמיד היה איזשהו holy grail, שדרכו אפשר להעריך את האיכות של בכלל בינה מלאכותית. וזה נחמד להכיר את זה. שאלות? מישהו? ברור? כן. אוקיי. אז מה קורה היום? נשאלת את השאלה, מגניב, ראינו את כל ההתפתחות המטורפת הזאת. מה האתגרים עכשיו? אז קודם כל, אחד האתגרים הכי גדולים ואולי הכי חשובים, זה כל מה שקשור לשפות שהן לא אנגלית, אוקיי? הגרף הזה פה קצת קשה לראות, אבל זה כמות דאטה שיש, שכתוביות להרצאות TED, אוקיי? באיזה 58 שפות, אוקיי? ומישהו יכול לנחש מה עם השפות הכי זה, או מישהו יכול לעשות זום אין, אם הוא הוריד את ההרצאה? צרפתית, אנגלית. גרמנית, אנגלית. גם בזומין זה לא ממש מראה. טוב, אז אני אגלה לכם את הערבית ועברית, אם אתם תגידו בטוח. באופן די מפתיע. כנראה שישראלים וערבים אוהבים לתרגם. אז מה שאנחנו רואים זה שככל שאנחנו מתרחקים משפות כמו אנגלית או צרפתית וכאלה, הזנב הוא מאוד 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 ארוך. כלומר, לרוב השפות בעולם אין הרבה משאבים, אוקיי? ולכן מאוד מאוד קשה לייצר מערכות תרגום שעובדות טוב. והשאלה היא אם אנחנו יכולים בעזרת שיטות חדשות וכל מיני טריקים כאלה ואחרים, האם אנחנו יכולים לגרום לזה לעבוד טוב. ההתפלגות הזאת נראית זהה בין שפות מקור שונות? למה הכוונה?
זה יראה, הגרף הזה פחות או יותר יראה אותו הדבר עם שפת המקור, שפת המקור הייתה אנגלית או צרפתית או... אוקיי, okay, שאלה מעולה. כאן הכוונה היא זוגות של משפטים, אנגלית והשפה הזאת. אוקיי, okay, כל עמודה זה שפה. אם אנחנו הולכים לזוגות שאפילו אנגלית היא לא אחד מהם, אז בכלל אנחנו בקרשים. אוקיי? Okay? כלומר, רוב התרגומים שיש אונליין זמינים נקרא לזה, הם לאנגלית ומאנגלית. זאת אומרת שאם אני ארצה לתרגם בין שתי שפות שהן לא אנגלית, אני אצטרך לעבור באנגלית? נכון. וזה מה שהיום קורה רוב הזמן. אנחנו נדבר על הדברים האלה. אוקיי? גוגל טרנסלייט עושים את זה? ככה הם עושים את זה? אני מנוע מלהגיב. אני באמת לא יודע מה מפורסם ומה לא, אבל אפשר להגיד שבדרך כלל לעבור, כאילו לעבור דרך שפה זה משהו עובד מאוד מאוד טוב. אוקיי, ויש לזה גם בעיה שזה יקר. צריך לעשות תרגום פעמיים בעצם. אוקיי? יש את העניין שזה כאילו אירור על אירור, כאילו... נכון, זה גם עוד בעיה. אוקיי, עוד שאלות על זה? אז באמת זה תחום מחקר מאוד מאוד פעיל, יש איזה וורקשופס שונים ומשונים, וגם באופן כללי, נגיד פייסבוק עכשיו מארגנים כל מיני תחרויות על הדבר הזה, נגיד תרגום בין שפות אזוטריות, כל מיני דברים כאלה. זה באמת דבר. כן? אתה יכול להגיד שנייה, בכל זאת, מה חוץ מלעבור דרך אנגלית, איזה עוד שיטות מנסים לעשות היום? למשל, משהו שהיום אנחנו נדבר עליו גם יותר בהמשך הקורס, כל משהו לטרנספר לרנינג, או מולטילינגואל מודל. כלומר, אני מאמן מודל אחד, אבל שהוא מכיר 10 שפות. ואז מה שיכול לקרות זה למשל שנגיד גם אם רק האנגלית מעניינת אותי, נגיד יש לי לעברית לאנגלית, יש לי רק 100,000 דוגמאות. אבל צרפתית לאנגלית יש לי 200 מיליון. אז אם אני אאמן אותם ביחד, אני אוכל ליהנות מהאנגלית של שניהם. אוקיי, אז זה למשל דוגמה. או דוגמאות אחרות זה טרנספר לרנינג. אני יכול לאמן איזשהו מודל שפה, כלומר שמשתמש רק בדאטה משפה אחת, ואז ממנו להתחיל לאמן מודל תרגום, או לשלב אותו איכשהו. אנחנו נדבר על כל מיני שיטות כאלה. אז כל מיני רעיונות כאלה, למשל. אוקיי? אוקיי. יש אפילו דברים, גם שנדבר עליהם לקראת הסוף, של ממש unsupervised לגמרי. כלומר, לקחת רק דאטה שהוא באנגלית, ודאטה אחר שהוא לא קשור בצרפתית, כלומר שזה לא תרגום אחד של השני, ואז באורך פלא איכשהו לייצר מזה מכונת תרגום. אוקיי, זה גם דברים שהם עובדים עליהם. גישות של zero shot learning זה כאילו, עושים את זה כאן? זה רלוונטי לכאן? zero shot זה באמת קורה כשאני נגיד מאמן על עברית-אנגלית ואנגלית-צרפתית. אני מאמן את הכל ביחד, שני הזוגות האלה, ואז מנסה לעבור ישר מעברית לצרפתית. זה zero shot בעצם. וזה גם קשור לזה, כן. אוקיי, אז... זירו שוט זה בעצם יהיה כיוון שהוא לא ריסורס, כי אין לי שם הרבה דוגמא. מה זה זירו שוט? אז זירו שוט, שוב, זה כשאתה מנסה לתרגם בין זוג שפות, שלא התאמנת על הזוג הזה ספציפית. כלומר, התאמנת על עברית לאנגלית ואנגלית לצרפתית, ביחד, אבל הפעם לא התאמנת על עברית לצרפתית ישירות. שאלה היא מה קורה כשאתה מבקש מהמודל לעשות עברית לצרפתית ישירות. זה זירו שוט. כי זירו, כי אף פעם לא התאמנת על זה. אוקיי? אוקיי. ברור לכולם? שוב, אנחנו נגיע לדברים האלה בהמשך. טוב, עוד אתגרים שיש. אז תרגום של דיבור, אוקיי? מה שקורה בתרגום של דיבור, זה שזה הרבה הרבה יותר קשה. למה? אני רוצה לעשות תרגום סימולטני. יש לי מישהו רעיון למה זה קשה? מה הכוונה תרגום סימולטני? אתה לא יכול להסתכל מה שאחר כך? אני כבר מתרגם אותך. מה אמרת מורן? שלפעמים מה שכתוב אחר כך יכול לעזור לך להבין. נכון. אז הסדר של המילים בשפה הם לא אותו דבר בשפות שונות. יש שפות שהפועל מופיע בסוף, יש שפות שהפועל מופיע בהתחלה. זה יכול להיות שנגיד אני לא אוכל בכלל לתרגם עד שלא שמעתי אותך לגמרי. כלומר, אני צריך להבין כמה אני צריך לחכות עד שאני מוציא תרגום. וזה בדיוק מה שאנחנו רואים פה, זה איזשהו מודל של ביידו, שמשווה בין שיטות שונות, שהאדומים זה כאלה שהם מחכים. זה ממש מודל שאני מאמן אותו לא לתרגם כשהוא רואה הכל, וגם לא לתרגם כשהוא רואה את הדבר הראשון, אלא איזשהו משהו באמצע. אני אומר לו לחכות
K מילים עד שהוא מתחיל להוציא פלט. אוקיי? אז זה גם נושא שהוא עדיין בחיתולים, והוא עדיין, והוא מאוד במחקר. שאלה? כן. יש כיוון שמסתכלים על לתרגם צלילים שהם לא מילים, נגיד הם משפה אחת לשפה שנייה, שזה נשמע. זה באמת תלוי מאוד בדאטה שלך ואיך שאתה בונה אותו. ספציפית, אם אתה בדוגמאות אימון, אם יופיע M ואתה תרגם את זה ל-M בצד השני, אז זה יעשה. כלומר, אם אתה הופך את זה ממש למילים. כן. זה ברור, אופר? כן, כן, ברור. כן, דני. מה קורה לגבי שגיאות תכתיב? כאילו, איך מתמודדים? זה הבולט הבא, שאלה מצוינת. אוקיי? עוד שאלות על זה, על ספיץ'? אוקיי. אז באמת עוד אתגרים. אז document translation, דיברנו על זה קצת, נגיד אנחנו רואים פה איזשהו משהו מויקיפדיה. כמו שאמרתי, היום הכל מתרגם משפט משפט. כלומר, קודם כל מפרקים את הכל למשפטים, ורק אז מתרגמים אחד אחד. אז היינו רוצים שהמערכת שלנו תקבל את הכל, ואז יהיה לה מה יהיה לה יותר. דיברנו על זה. קונטקסט. או, יפה. מי אמר? מור? אני. מור, כן. זה איתי. אתם רואים, אני משתפר. אוקיי, אז באמת כמו שמור אמרה, יהיה יותר קונטקסט, ואז נוכל לתרגם יותר טוב. אז זה באמת עדיין בחיתולים, ועדיין אנחנו לא שם. Gender bias. כמו שראינו, המודלים שלנו בדיפולט הם מפלים, כי הדאטה שלנו, שאנחנו מאמנים אותם, איתו הוא מפלה. נגיד, הוא רואה יותר שרופא זכר מופיע יותר פעמים בדוגמאות האימון, ולכן הוא תמיד יתרגם דוקטור לרופא, ולא לרופא. אז זה גם תחום שהוא מאוד מורכב, והוא במחקר של איך אנחנו גורמים למודלים האלה להיות יותר פיירים, בהקשר למין ולכל מיני דברים אחרים. ואחרון חביב, כמו שאופר שאל, אז קוראים זה robustness, כלומר, איך המודל שלי יהיה עמיד, סליחה, דני שאל, איך המודל שלי יהיה עמיד בקלט שהוא לא מכיר, או קלט שהוא שבור. ומה שאנחנו רואים פה זה איזושהי כתבה, שהופיעה לפני שנתיים, אני חושב, שבעצם שאלה למה Google Translate יורק נבואות זעם דתיות. ומה, מישהו מכיר את זה דרך אגב? הלו? לא. לא. אוקיי. אז מה שקרה שם, זה שכשנגיד מכניסים לגוגל טרנסלייט בשפה מאוד מאוד נדירה, נגיד שאין בה הרבה דוגמאות, ו... מכניסים, נגיד, משפט שהוא לא הגיוני. אוקיי, נגיד, רושמים דוג, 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 דוג. בתרגום של אפריקאנס לצרפתית. אז מה שקורה זה שהמודל לא יודע איך לטפל בזה, ואז הוא מתחיל פשוט להמציא. לפי מה הוא ממציא? סוג של לפני איזשהו מודל שפה, דיברנו על מה זה מודל שפה, לפי המודל שפה שהוא מכיר. עכשיו, מה שקרה זה בגלל שימנו את המערכות האלה על טקסט דתי, אז בעצם מה שהם הוציאו, זה פשוט משהו שנראה כמו התנך. ואז זה נראה כמו נבואות זעם. אוקיי? אז מה שהיינו רוצים, ושוב, אנחנו עדיין לא שם, זה שקודם כל, זה יעמיד לטעויות קטנות, נגיד אם פספסתי מילה פה, עוד שם, שזה לא ישבור לגמרי, וגם שכשהמודל לא יודע מה לעשות, אז הוא באמת יגיד לנו שהוא לא יודע, ולא פשוט יעשה שטויות. אוקיי? וזה מאוד מאוד מורכב. אז אלה כל מיני דוגמאות לדברים שהם כבר, שהם היום נחקרים, ויש עליהם וורקשופס וכל מיני דברים כאלה. שאלות על זה? אוקיי, נמשיך. חוץ מזה שיש מלא דברים בתוך תרגום, אז מה שנחמד זה שהמודלים שיוצאים מתוך תרגום הם רלוונטיים למלא מלא מלא אפליקציות שונות ב-NLP ובכלל. אז למשל, אמילי בנדרי, פרופסור באוניברסיטת וושינגטון, ומה שהיא כתבה זה
רק בגלל שאתם יכולים להפוך משהו לבעיית sequence to sequence, כלומר לבעיית תרגום, לא אומר שאתם צריכים. אוקיי, אז היא דווקא באה פה בקטע של ההוריד כזה, היא אמרה, לא צריך להשתמש באותו פטיש לכל בעיה, אבל אם אנחנו מסתכלים על הצד החיובי של זה, מה שאנחנו לומדים מפה זה שהכלים שאנחנו נלמד עליהם בקורס הזה, בעצם מאפשרים לנו לתקוף כמעט כל בעיה שקשורה לשפה. כי כמעט כל בעיה אנחנו יכולים לנסח בתור רצף נכנס, רצף יוצא. אוקיי? Okay? עצף אפשר לנסח כרצף. נגיד אפילו דיבור, אודיו אפשר לנסח כרצף של פיצ'רים בתדר ובזמן. תיוג חלקי דיבר. חלקי דיבר זה בעצם רצף, אנחנו מכניס משפט ומוציא רצף של חלקי דיבר. אוקיי? אז כמעט כל בעיה אפשר לנסח ברצף לרצף, וכנראה שזה גם יכול לעבוד טוב אם יש לנו מספיק דאטה. אוקיי? אז באמת מודלים מאוד מאוד חזקים וגנריים נקרא לזה. אז באמת גם בספיץ' רקוגנישן משתמשים בהם היום, סיכום, תמצות אוטומטי, זה לגמרי אותם מודלים עם טוויסטים כאלה ואחרים, סטייל טרנספר, זה דברים שעכשיו התחילו לעשות, של להעביר סגנון של משפט, פארפרייזינג זה משהו מאוד קרוב לזה, שזה אומר קחת משפט ולהוציא משפט אחר שהוא באותו משמעות, אבל שונה. אוקיי, זה גם משהו שאפשר לעשות עם מודלים כאלה. פארסינג, כלומר, להפוך משפט לאיזשהו משהו מובנה, לאיזושהי שאילתה נגיד, או לעץ, או לאיזשהו מה שאני יכול לעבוד איתו יותר מטקסט חופשי. דיאלוג, כל מה שקשור לצ'אטבוטים שמדברים איתך על כל נושא, אז גם את זה אפשר לבנות באמצעות מודלים כאלה של תרגום. אוקיי? ועוד ועוד ועוד. כבר עכשיו משתמשים בזה בדיאלוגים, במשרד הבריאות לאנשים עם חשד לקורונה, משתמשים בזה. כן, אז באמת דיאלוגים זה מה שאפשר לייצר איתו אפליקציות. מה שכן אני אגיד זה שהרבה פעמים כשעדיף לעשות את זה עם חוקים ועם צורות יותר פשוטות, כי כשמשתמשים במודלים כמו שנלמד עליהם, הם הרבה פחות ניתנים לשליטה. אז לפעמים קשה לחזות מה הם יעשו. אבל גם... כן. כמה באמת פחות בפרודקשן היום יש שימוש, שילוב של, אתה יודע, שיטות יותר פשוטות ושניתנות להבין אותן ולהסביר בקיצוניות רגע. באיזה אפליקציה? נניח תרגום. אז בתרגום היום הרוב זה פשוט end-to-end, neural machine translation, אי אפשר להבין יותר מדי מה הולך שם, אבל זה פשוט עובד ממש טוב כשיש לך הרבה דאטה. אבל אני חושב שתרגום יחסית ייחודי בהיבט הזה שיש לך הרבה דאטה יחסית, כלומר אתה יכול למצוא, וגם אם אתה טועה, אז זה לא מאוד מאוד נורא. לעומת זאת, אם אתה הולך למשרד הבריאות והצ'אט בוט תתחיל להגיד לך שטויות, אז אתה לא תשתמש ביותר. אז חשוב באמת להגיד, ואולי נדבר על זה בהמשך, שיש לזה יתרון למודלים החדשים והמורכבים, אבל יש לזה גם חסרונות, שהם פחות אפשר להבין אותם. וזה דרך אגב הסיבה שאמילי פה הזהירה. אוקיי? אבל זו נקודה טובה. עוד שאלות על זה? כן, שאלה אורי. כן. אתה יודע במקרה עם גוגל דופלקס זה גם ניורלי? כאילו זה גם עובד סקוונס טו סקוונס כזה? מאמין שלא. אני לא יודע איך זה עובד בדיוק, אבל יותר מזה, הם בעצמם אומרים שלפעמים כאילו פשוט כשזה לא עובד טוב אז בן אדם עונה, כן? אז בטוח זה לא לגמרי end to end, וגם זה איזשהו פייפליין מאוד מורכב, יש שם גם speech recognition, גם הבנה, אז... מה הכוונה שזה לא עובד טוב? איך זה בא לידי ביטוי? נגיד, הוא שואל אותך, הוא רוצה להזמין מקום למסעדה, ואז המערך אומר לו, יש לנו happy hour היום, ואז נגיד הוא לא ידע לטפל בזה. זה כאילו מרים אלרט, לנציגים. אני לא יודע איך זה עובד, אני כן יודע שיש שם מנגנון שמכניס בן אדם לשיחה. נדי. אוקיי. אז שוב, מה שלקחת מפה זה שהמודלים האלה מאוד מאוד שימושיים בהרבה מאוד אפליקציות ושווה ללמוד אותה. אוקיי. אם זה לא הספיק, אז קצת על התעשיית תרגום היום. אז
זה נלקח מסלייטור, שזה מגזין של מתרגמים, כלומר, מתרגמים אנושיים, לא אנשים מחשבים, אלא אנשים שהעבודה שלהם זה לתרגם. אז במגזין שלהם אמרו שוק התרגום ב-23 מיליארד דולר, וזה היה לפני שנתיים. והם מדברים על יותר. ואפשר לראות שבאמת כמעט כל חברה בעולם יש לה איזושהי צוות שעושה תרגום אוטומטי, או מחקר, או שילוב של אוטומטי ואנושי. גם אמזון, נגיד, קנו חברה שעשתה תרגום אוטומטי. במייקרוסופט יש צוות מאוד חזק, ברדמונד. בפייסבוק יש צוות מאוד מאוד חזק, שעושה גם מחקר וגם פרודקשן. בגוגל, גוגל טרנסלייט. סיסטרן, חברה צרפתית מאוד מאוד ותיקה, שעושה תרגום אוטומטי כבר הרבה מאוד שנים. אנבאבל, סטארט-אפ פורטוגזי מליסבון, שעושה עבודה מאוד מאוד טובה, עובד עם כל החברות תיירות, בעצם כל השירות לקוחות נעשה בשפה שלכם, אבל בעצם זה מתורגם אוטומטית. ו-SDL זה נגיד חברה שנותן פתרונות בעיקר למתרגמים, שהבן אדם מתרגם והוא נעזר בתרגום אוטומטי תוך כדי. אוקיי, אז באמת תעשייה מאוד מאוד גדולה, זהו, עכשיו די סיימנו, לא נשאר יותר מדי זמן, רוצה להשאיר זמן לשאלות. בשיעור הבא אנחנו נתחיל קודם כל ממעבר על סילבוס, שבגדול הוא נראה ככה, אוקיי? אז אנחנו נתחיל בפרק נקרא לזה של אינטרודקשן, שאנחנו נדבר בו בעיקר מוטיבציה, מה שהתחלנו היום, וגם על שיטות אבליואציה, כלומר, איך מעריכים איכות של תרגום אוטומטי. אחר כך אנחנו נקדיש כמה שיעורים לתרגום סטטיסטי, זה השיטות שהיו, נקרא לזה, לפני עידן ה-Neural Networks. אני חושב שעדיין יש שם הרבה דברים גם מאוד יפים מבחינת רעיונות, וגם שימושיים. אז אנחנו נדבר על הנושאים האלה. IBM Models, אלגוריתם EM, ותרגום phrase-based, מה שהיה בגוגל בהתחלה. אחר כך אנחנו נקדיש כמה וכמה שיעורים ל-Neural Machine Translation, נעשה קצת introduction ל-Neural Networks, ואז נדבר על encoder, decoder, attention, transformer, כל החברה האלה. אנחנו נעבור לפרק של making it work, מה שקראתי לזה, שזה כל מיני דברים שחשוב לעשות כדי בכלל להגיע למערכת שעובדת טוב. מערכת Neural Machine Translation. אז הרבה מהדברים האלה הם חשובים לכל מצב שבו עובדים על, עם מודלים כאלה ורואים שזה יעבוד טוב. כל מיני טריקים חשובים שבלי זה זה פשוט לא עובד. ובסוף אנחנו נגיע לנושאים מתקדמים שזה multilingual models, כלומר שיותר משתי שפות. Speech translation, שימוש במידע לינגוויסטי, תרגום סופרווייד וטרנספר. אוקיי? אז אנחנו נעצור כאן. בשיעור הבא אנחנו נדבר קצת יותר לעומק על כל אחד מהנושאים, ואז נתחיל לדבר על אבליואציה. שאלות? מישהו? תודה רבה. תראו, עשיתי שקף קפה. אוקיי, מישהו שאלות? נהנתם? רועי? כן. יש לי שאלה, אני עשיתי, הרקע שלי זה רק למידת מכונה, אז רציתי לדעת עד כמה יהיה לי קשה פה לשיעורי בית והדברים האלה. אנחנו כן נתחיל מאפס, כלומר כל הרעיונות והמודלים אנחנו נסביר אותם מההתחלה, אבל כן כדאי שתמצאי מישהו מהקורס, שיש לך מישהו מהקורס שאת מכירה? כן. מעולה. מי? דורין.
מעולה. אז כן חשוב שכבר עכשיו תגידי לדורין, היי, אני אשאל אותך שאלות, וכמובן גם אותי. בכיף, בכיף. אוקיי, בסדר. מעולה. רואי, אני מקווה שבסוף הקורס כולנו נכנסים למעבדה, כן? זה לא, הרוב פה במעבדה. לגור. תראה, אני נכנסתי למעבדה דרך הקורסים, אז... בעזרת השם. ככה זה עובד. אצל מי עשית את התזה והדוקטורט? אני עשיתי אצל יואב. אה, כן? מתי סיימת? ממש עכשיו. למעשה אני עדיין... יש לי עוד כמה תיקויים קטנים לתזה, אבל לא משהו רציני. צריך להגיש. וואו. כן. בגלל זה עדיין לא כתוב דוקטור אהרון, כי רק שנה הבאה תהיה הכנס. טקס. כן. טוב. טוב, חברים. תודה רבה. ביי, תודה רבה. תודה. תודה. ביי, תודה. תודה.